התחום בעיצוב הבית, גם עולם הווילונות מתפתח בשנים האחרונות ומציע סגנונות חדשים וטכנולוגיות מתקדמות. אז מה הם הטרנדים הכי חמים בעולם הווילונות? שלום למעצבת סימי צדיק מלקורטינס, וילונות מעוצבים. היי שיר. מה שלומך? טוב, מה העניינים? בסדר, תגידי מה חדש בעולם הווילונות? היום יש שני טרנדים שמאוד חדשים בעולם הווילונות. זה פסל וילונות, זה נחשב לטרנד מאוד חדשני וייחודי בעולם הווילונות והצללה. באמצעות טכנולוגיה זו ניתן להדפיס כל תמונה או איור שרק נרצה. צורות גיאומטריות, סגנונות שונים ועוד. וכיום ניתן להדפיס כמעט על כל מוצר הצללה, הדפסות דיגיטליות על גבי וילונות, גלילה או בד, והן מתבצעות באמצעות טכנולוגיה של דיו ירוקה באמצעות מים, ללא כל חומרים מזיקים. בנוסף, אי אפשר שלא להתייחס לטרנד העיצוב הגיאומטרי. זהו עיצוב הכולל צורות מעולם ההנדסה, ויכול לבוא לידי ביטוי בכל חפץ בחלל הבית, וילונות, עריכים, טפטים, ריצוף, ריהוט וכו'. למשל, במוצרי הצללה ייחודיים, כדוגמת וילון הסאנסטריפ, ניתן ליצור צורות גיאומטריות, והשימוש בהן מאפשר משחק יצירתי ועיצובי מאוד. הווילון נוצר על ידי טכנולוגיה מתקדמת של חיתוך הבד בלייזר. החיתוך בלייזר מדויק מאוד ומאפשר מגוון צורות של חיתוך וצריבה על גבי הבד, שלא מתאפשרות בטכנולוגיות רגילות. טוב, אז איך סגנון העיצוב משפיע על הווילונות? לווילונות ולמוצרי הצללה קיימת חשיבות רבה בסגנונות העיצוב השונים. ניקח לדוגמה את אחד מסגנונות העיצוב הבולטים, סגנון העיצוב הכפרי. סגנון עיצוב זה מאופיין במראה ובחומרים טבעיים, צבעי חול ואדמה, שילובים בין אבן לעץ. בסגנון עיצוב זה ניתן דגש לווילונות מבדי פשטן. אלו בדים מאוד כלילים, המתאימים בעיקר לווילונות בד, הסתה ווילונות רומאים, היוצרים את האווירה הטבעית והחמימה שיש בסגנון הכפרי. מוצר הצללה נוסף שישמש אותנו לסגנון העיצוב הכפרי הוא תריס העץ הוונציאני. זהו וילון המדמה תריס, המשרה אווירה כפרית, ומעשיר את הסגנון העיצוב בחלל. וואו, המון מידע יש על וילונות. ברור. על מה אסור להתפשר? בראש ובראשונה אסור להתפשר על איכות הבד. מגיעים אנשי מקצוע, ואנחנו מגיעים לבתי הלקוח אנשי מקצוע ודואגים לבחור בבדים מיוחדים, הנוצרים במיוחד עבור וילונות ומוצרי הצללה. ובכך דואגים לכך שהבד לא ישנה צבעו, או לחלופין ידהה עם השנים כתוצאה משמש קופחת. בנוסף, חשוב לבחור בבד שלא יתכווץ, יתכמת או ישנה את צורתו לאחר כביסה. כמו כן, מומלץ לבחור בצבעי בדים ניטרליים, אשר ישתלבו באופן הרמוני בחלל, ולא יהוו גורם עיקרי אם נחליט בבוא היום לשנות את סגנון העיצוב, או להחליף חלק מהריהוט למשל. אז יש חשיבות לסגנון התפירה בווילון? התשובה היא חד משמעית כן. תפירת וילונות בד דורשת דיוק מקסימלי ומומחיות, בכדי ליצור וילונות בהם במראה מאוד עשיר ומיוחד. סגנון התפירה קובע את המראה הסופי לווילון ואת הגימור שלו. קיים מבחר גדול של סגנונות תפירה, כאשר בכל סגנון תפירה הווילון יראה אחרת, ולכן בכדי ליצור את האווירה המושלמת ביותר לאותו חלל, כדי שנבחר בסגנון התפירה הנכון, שימקסם את הבד שבחרנו וישלים את ההרמוניה בחלל החדר. בנוסף, לא נשכח שהתפירה מושפעת מסוג העריק שנבחר, מה שאומר שלא כל בד מתאים לכל סוג תפירה. אז למה כדאי לנו להזמין וילונות בתפירה אישית ולא וילונות שאנחנו יכולים לראות שהם מוכנים באינטרנט? חשוב לזכור שווילונות היום הם מוצר צריכה בסיסי באקלים הישראלי. חשוב להדגיש, מוצרי הצללה ווילונות מוכנים לא ניתנים לשינוי בגודל, בצורה, בסוג התפירה והצבע. ואילו וילונות הנתפרים בהתאמה אישית הם פתרון המושלם לכל חלון. כאשר אנחנו הולכים לחנות של וילונות, אנחנו יכולים לראות את המוצרים בגודל מלא, לחוש אותם, ואת הבדים והמרקמים השונים,
ולהתרשם מהמלאי הנרחב של הבדים, להתנסות בסוגי מערכות ההפעלה, לבחון את סוגי המסילות, האביזרים הנלווים ועוד, דבר אשר אינו מתאפשר דרך האינטרנט. אין כמו אנשי צוות שמגיעים לבית הלקוח כדי למדוד באופן מדויק את המפתחים של החלונות ובודקים אילו נקודות חשמל נדרשות. עכשיו בא לי וילונות בכל הבית, איזה כיף. מקסימה, אז בואי. אני באה, תודה רבה. ערוץ DIY, עשו זאת בעצמכם. ערוץ 41 בהוט.